האם מותר ללכת למסעדה, לתחנת דלק, לקיוסק, באמצע השבוע שהוא פתוח בשבת? אז צריך לדעת שכל גדולי ישראל אסרו את הדבר הזה, ואין להיכנס למקום שפתוח בשבת. גם ביום חול. למה? הרי ברור שבן אדם שיש כמו נגיד לונה פארק תל אביב או סופרלנד, שמגיעים לשם 1,000 רכבים בשבת. הרי חילול שבת כזה המוני ובפרסיה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, השבת היא הבת שלי. אם אתה שומר על הבת שלי שהיא השבת, אני שומר על הילדים שלך. זה קידוש השם גדול מאוד שבן אדם מוחה בזה שהוא לא הולך לשם גם באמצע השבוע. ואז כל הבעלי העסקים שאנחנו רואים אחד אחרי השני לאט לאט נסגרים בשבת, כי רואים שזה לא משתלם להם. קשה להם הרי לעמוד בניסיון הזה, אף אחד לא רוצה באמת לעמוד בשבת. כולם מבינים שיש את קדושת השבת, וכולם רוצים חיים איכותיים עם השבת הקדושה והמתוקה. אבל הכסף מפתה אותם, הדמיונות שמרוויחים מזה, הם לא מרוויחים מזה שקל. אבל אנחנו, המאמינים, בני מאמינים, שיודעים שהקדוש ברוך הוא רושם את הכל ורואה את הכל, ורואה איך אתה אכפת לך שרומסים את השבת ואתה לא הולך למקום כזה, אתה תראה ניסים ונפלאות, ישועות ונחמות מעל הטבע.